הנה הטיפ שיעשה לכם הבדל בסוף שיחת עבודה, אם הדברים יקרו כמו שאתם רוצים או לא בהכרח. סמנכ"לית הפיתוח שעבדתי איתה כבר הייתה ממש מיואשת. היא אומרת לי, תקשיבי, די, אני לא יכולה ככה. אני מרגישה שהפגישה מסתיימת ואני זאת שמסכמת את האקשן אייטמס, ואז כל השבוע אני רודפת אחרי מנהל המוצר לוודא שהוא עושה את זה. ולמה הוא לא עושה את מה שסיכמנו? הרי אמרתי את זה בצורה ברורה. ואני מרגישה שהאחריות היא עליי, על דברים שהוא אמור לעשות. האמת, היא אומרת לי, אני ממש מותשת מזה. ואיינשטיין הרי אמר שזה אי שפיות לעשות אותו דבר שוב ושוב ולצפות לתוצאות שונות. ברור לי שאנחנו צריכות לחשוב אחרת. אז הצעתי שבסיכום כל פגישה לא היא תסכם את האקשן אייטמס, אלא תבקש ממנהל המוצר לסכם להבנתו את הדברים. ברגע שהוא אומר את הדברים בקול רם ובאופן טבעי, הוא כבר בעצם לוקח את האחריות. זה הופך להיות שלו. יש גם הזדמנות להבין האם יש פערים בין מה שהיא התכוונה אליו לבין מה שהוא הבין. זה עבד. בהתחלה היה לו מוזר לסכם את הפגישות שלהם, אבל הסמנכ"לית לא ויתרה. זה גם אילץ את מנהל המוצר להקשיב למה שנאמר בפגישה ולקחת אחריות. זה עובד בכל אינטראקציה שבה האחריות לא צריכה להיות עליכם. תנסו ותכתבו לי איזה שינוי זה חולל.